בחודשי הקיץ, בחודשי הקיץ כמו חגב בית הקיץ, ויש אדם שם. תחילת שנה ככה היה לי באמת ספקות ויותר מדי פחדים בקשר לזה, ועכשיו כשאני בסוף השנה אני יכולה להגיד בוודאות שזה היה שווה כל רגע. שווה כל רגע. שווה. שווה. שווה, בהחלט שווה. לארנק, לא שווה. לבטן, לא שווה. ללב, שווה. אני לא יכולה רק להגיד שווה, זה הדבר הכי מדהים בעולם. זה החוויה הכי משמעותית שבן אדם יכול לקחת על עצמו. וכל היופי בזה שזה משמעותי לא רק לו, גם לאחרים. ואני חושבת שזה מה שהופך את הדברים לכל כך משמעותיים. ברור ששווה, לכו לעשות שנת שבועות. כאן היה מכחול ואנו שניים מציירים ציור בתוך צבעים שלא יוכלו לדהות. כאן הייתה קירה ונהר זורם בלי מים, עברתי רק כדי לראות. הטירה עמדה בראש הגבע, בתוכה נפלו הרבה מילים שאיש עוד לא אמר. הפרחים שרקו מין מזמור מחמיא לטבע, היום הוא שיר מאוד מוכר. לא, אין דירה אל תביט עליה, היא איננה, אין מה לרוץ ככה, אין יותר שמיים, הגבירה כבר מתה, אין נהר בלי מים, עברתי רק כדי לראות. הקירות סדוקים, הכל קפא, ואתה יושב בראש זקוף וכבר מוכן לשלוט. קח את שתי ידיי וראה בשתי עיניך, היום הכל בוער פחות.